מיילדת הרימה אותי בידיים, ונפלתי על הבטן של אמא שלי. אמא שלי כל כך נבהלה מהרגע הזה, שהיא אמרה שהיא ממש הרגישה באותו רגע שהדיכאון השתלט עליה. היא יצאה מהבית חולים, פשוט הייתה אפופה בדיכאון הזה. וזה היה המון חינוך בהפחדה ובהיררכיה, צעקות ועונשים, וסוגרת אותי בחדר, והיא יכלה להרביץ לי. דמיינתי שיש לי משפחה אחרת חצי מחיי. היא הגיעה מבית שבו היא לא קיבלה אהבה, ומאוד זלזלו בה וביכולות שלה. היא הייתה שפחה של הבית, והמון הרגשה של אני קטנה ולא שווה כלום. היה לה ממש דחוף להביא ילדים. זה היה המפלט שלה. היא ילדה אותנו עם ציפיות מאוד גבוהות, וישר נפל עליי התפקיד לאהוב אותה ולתת לה את כל מה שהיא לא קיבלה. היא עזבה עם אבא שלי והתחתנה איתו מהר מאוד. אין להם שקל. מצב כלכלי מזעזע. כשהידרדרתי לזנות, חלק גדול מזה היה היחס שלי לכסף, ומה עושים בשביל כסף. ילדה אותנו בשבילה, כדי למלא חסכים. זה לא כדי להביא חיים. הייתה דואגת שנחיה, אבל לא הצליחה לתת יותר. רוב ההורים רוצים בטובת הילדים שלהם, אבל הם באמת, המקום הזה שהיא לא הייתה פנויה, לספק את הצרכים שלך ושל עצמה, קודם כל. כן,